חי ורעי היקרים, מספרים שאחרי מלחמת העולם השנייה עלתה יוזמה לעשות איזה כנס רבנים ענק, וכמובן לכנס הזה יבואו כל הרבנים מכל הזרמים, והחליטו יחד בכל המחלוקות שעומדות על הפרק. עכשיו, כאשר העלו את הרעיון בפני אחד מגדולי הרבנים, אז הוא הגיב, הוא אמר להם ככה: אתם רוצים לעשות מלחמת עולם השלישית? לא כדאי בכלל להעלות את ההצעה הזאת. וכאשר העלו את ההצעה הזאת בפני הרבי מלובביץ', אז מה הוא השיב? הוא השיב: את מה שאתם רוצים לעשות זה בעצם רק משיח יכול לעשות. בקיצור, אנחנו יודעים שמחלוקת בין רבנים, זרמים ועדות זה בעצם משהו עתיק שמלווה אותנו לכל מקום עד ביד משיח צדקנו. אבל אנחנו בעצם עכשיו לא מדברים על מחלוקת שאינם לשם שמיים, כמו מחלוקת קורח ועדתו, או המחלוקת של השכן מקומה שלישית, או עם השכן מקומה שנייה. אנחנו מדברים על מחלוקות תורניות שהן בעצם הכל לשם שמיים. נשאלת האם לפסוק לפי בית שמאי, האם לפסוק לפי בית הלל, כמו בית יוסף או הרמה וכן הלאה. לרבותיי יש מחלוקות תורניות כמעט בכל תחום אפשרי. והנה רבותיי, השבוע אנחנו הקרוב מתבשרים על אירוע היסטורי בכל קנה מידה, משהו שלא זכור כדוגמתו בכל אורך ההיסטוריה. מדובר על ראש חודש סיוון, שבו לפני יותר מ-3,000 שנה הגיעו בני ישראל להר סיני לקבל את התורה, והיו אחדות מופלאה. כמו שכתוב, ויחן שם ישראל נגד ההר. ויחן לשון יחיד, מסבירים חז"ל כאיש אחד בלב אחד. בשאר המקרים היה תרומות, היה מחלוקות, ואילו כאן רבותיי באופן חריג קורה מקרה יוצא דופן כאיש אחד בלב אחד. על האחדות הזאת אנחנו אומרים בהגדה של פסח: אילו קרבנו לפני הר סיני ולא נתן לנו את התורה, דיינו. כלומר, אילו רק הגענו להר סיני ולא היינו מקבלים את התורה, דיינו. שואלים רבותיי, תמו הדבר על כך, מה שווה לעמוד ליד הר סיני מבלי לקבל את התורה? מה זאת אומרת, אילו קרבנו ולא נתן לנו את התורה, דיינו. התשובה, אם הגענו להר סיני באחדות כזאת מופלאה ונדירה, כאיש אחד בלב אחד, הרי שדיינו, שאפילו אם לא קיבלנו את התורה, העיקר היינו מאוחדים, זה דיינו. השאלה פה רבותיי שמתבקשת בשיחה ליקוטי שיחות של ראש חודש סיוון, אז הרבי מלובביץ' שואל, איך ייתכן שדווקא התורה זו שהביאה לאחדות כה גדולה, שאנחנו יודעים שבתורה יש מחלוקות רבות, וכל מילה ורעיון בתורה ניתנים לפרשנות שונה מכמה כיוונים סותרים. 70 פנים לתורה אנחנו יודעים, ואלו דברי אלוקים חיים. אם כן, לכאורה התורה בעצם לא אמורה להביא לאחדות, אלא אדרבה, לפרשנויות סותרות מקצה לקצה, מחלוקות שהן לשם שמיים. אז איך בעצם מתן התורה הוא היה דבר שאיחד את עם ישראל כאיש אחד ולב אחד? כך שואל הרבי. רבותיי, התשובה היא שיש בתורה שני מרכיבים. יש את ההבנה ויש את הקדושה. אם אנחנו מדברים על ההבנה השכלית, זה בהחלט באמת מביא לחילוקי דעות, כי לכל אחד יש לו פרשנות שונה, בהתאם לצורת ההבנה האישית שלו. מבחינה זאת אנחנו יודעים שיש גם פערים בין יהודים, כי כל אחד יש לו את הדעה שלו, את ההבנה שלו, יש חכמים לעומת אנשים פשוטים וכן הלאה. אבל רבותיי, יש את קדושת התורה, שימו לב את העובדה שמדובר ברצונו של הקדוש ברוך הוא. מהבחינה הזאת לא משנה הפרשנות שלך, וזה לא משנה באיזה נושא בתורה אתה עוסק, והאם אתה מבין אותו כהלכה או לא. כאן מדובר בעצם על ההתקשרות שלנו עם הקדוש ברוך הוא דרך התורה. בנקודה הזאת בעצם אין הבדלים בין הרבנים הגדולים לבין האנשים הפשוטים. כל מי שקורא בתורה בדרך כלשהי מתחבר עם הקדוש ברוך הוא, מהאדם הפשוט עד האדם הגדול ביותר. וכאשר רבותיי בני ישראל הגיעו למתן תורה, מה הדגש המרכזי היה? על החיבור עם הקדוש ברוך הוא, על הקדושה של התורה.
באותו שלב פחות בעצם הדגישו שם את ההבנה ואת הפרשנות של התורה, זה לא תפס מקום שם בארצם. לכן התורה הביאה לאחדות נדירה כאיש אחד בלב אחד. רבותיי, מה אנחנו לומדים פה? מה המסר? אנחנו יודעים לקח חשוב. איך יש כאלו ששואלים, רגע, אבל איך אפשר להתאחד? כאשר אלו במנהגי ספרד, אלו במנהגי אחינו אשכנז, אלו מסלסילים ואלו ממלמילים, אלו בסידור כזה מתפלים, אלו בכמה נוסחים, בסידור כזה, בית כנסת כזו ובית כנסת אחר וכו' וכו', כל כך הרבה גיוונים, עם כל כך הרבה חילוקי דעות וזרמים שונים. אני שואל את השאלה, איך אפשר להגיע לאחדות עם פספס כזה של הרבה גוונים? האם נצטרך לחכות בעצם לביאת המשיח כדי שיהיה אחדות? מה אתם אומרים? בעצם רבותיי, התשובה היא שכל אחד יכול וצריך להמשיך במסורת של אבות ולא לשנה בדרך הייחודית של העדה שלו, של הקבוצה שלו. כל אחד במסילתו יעלה. יחד עם זה לא אמור להוות ספירה כלשהי לאחדות, כיוון שהאחדות בעצם נגרמת בשביל המכנה המשותף של כולנו. קדושת התורה בעצם, מבחינת קדושת התורה, כולם דבקים בתורה, ועל ידה דבקים בקדוש ברוך הוא, ההתחברות לקדוש ברוך הוא כמו שאמרנו, ולכן אין דבר אמיתי שיכול להפריד בינינו. והשבת הזאת בעצם היא למעשה שנקראת שבת אהבת ישראל. זה בעצם הזמן להדגיש את המשותף. אמנם יש הרבה הבדלים בין יהודים, וזה בסדר, זה טבעי, יש זרמים שונים, דעות שונות, אבל חשוב לזכור רבותיי שהמאחד, שבעצם המאחד שהוא רב על המפריד, שהשווה הוא רב על השונה. ולפני הכל ואחרי הכל בעצם שורה תחתונה, כולנו יודעים, התורה אחת, עם ישראל אחד, וכאשר אנחנו כולנו כאיש אחד בלב אחד, אז אנחנו זוכים בברכת ברכנו אבינו כולנו כאחד. ברוכים תהיו.